בסופו של דבר, שמתי לב אליך, שאתה אומר, מה הגעת? לא יודע. מה ההבדל? לא יודע. זאת אומרת, נניח. הדבר היחידי שאני יכול להגיד על כל דבר, אני חשבתי. אחרי הגעתי לצורה, לצורה זה גם איזה משהו, אם אני לא יודע, זה הדבר היחידי שאני יכול להגיד על כל דבר. כי לדעת אני לא יודע. ולא יודעת, באמת שאני לא יודע. אוקיי. ואני לא יודע שזה כיסא. כמו שאני צריך להגיע למהות. כאילו שזה, אין. אז לא יודע זה אותו דבר, במכניסת מילים. מה השאלה? אם אני כל דבר בסופו של דבר מגיע שאני לא יודע. כאילו ההבנה העילאית זה שאני לא יודע כלום. עכשיו, אז הוא שואל שאלה, האם בסוף ההבנה הכי גדולה זה שאתה לא יודע? אבל אם אני אומר הבנה, זה גם לא הבנה. ואני אחזור על השאלה שלך ששאלת אותו עוד פעם, רק כדי לחדד את העניין. אז הוא אמר, האם בסוף אני צריך להבין שאני לא יודע שום דבר? אז התשובה היא שלא. למה לא? אם הוא מבין... אם אני מבין, כי אם אתה מבין שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה עדיין מבין. אז איך אני אמור להגיד את זה? כאילו, אם נותן תשובה כזאת... עוד פעם, אתה שואל איך אני אמור להגיד? מי אמר שאתה אמור להגיד? לא יודע, אז איך אני יכול לדבר? מי אמר שאתה יכול לדבר? לא, אבל רגע, אבל בוא נסביר את זה. אני באתי ענק שלה, עופר בור שם את הראש בפנים. נגיד, אולי. אם אתה לא יודע, אתה גם לא חופר את הראש. אולי, אולי. במקום פנימי ואמיתי, לא יודע, כאילו. אני רוצה להסביר. אם תשאלי אותי מי אני, אתה לא יודע. לא, לא, אני חושב, זה לא נכון, אבל אתה יודע שאתה קיים. יש לי תשובה, שעכשיו מה שפעם שעברה, שאני היום, ואני מתחיל לשנייה אחת אחורה, שנייה אחת אחורה, עד שנבדתי כל זה, אני, כל החברות שלי, כל מי שהייתי, כל מה שהייתי, אבל איפה אני נמצא? לא, זה לא נכון, אבל אתה יודע שאתה קיים, אתה יודע שאתה זה לא כיסא, אתה יודע הרבה דברים, לא שאתה לא יודע שום דבר. כן, אבל זה הכל חלול. אבל זה לא שאתה לא יודע בכלל, אתה יודע. אני יודע. בוא נסביר את זה עוד פעם, בוא נסביר את זה. רבי נחמן אמר הרבה פעמים, אמר, אני לא יודע שום דבר. והוא אמר להם, הלא יודע שלי, גדול מה יודע שלי. הוא אמר להם, כשאני אומר לכם שאני לא יודע, אני הרבה יותר חכם כשאני אומר לכם שאני יודע. ולא תחשבו שכשאני לא יודע, זה הרבה יותר חכם מכל מה שאתם יודעים ביחד. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. יש לפעמים בן אדם, נגיד, הסברתי את זה גם פעם, גם לך נראה לי הסברתי את זה. נגיד שואלים מישהו, מה התכלית של החיים? למה אתה חי? אז הוא אומר, נגיד, אז הוא אומר, לא יודע. עכשיו, יש אחד שחקר, חקר, חקר, הגיע למסקנה שהוא לא יודע. אבל יש אחד שגם לא הביא את השאלה שלך. אתה מבין? כי הוא שהביא את השאלה, והוא לא יודע את התשובה, הוא עדיין מבין משהו. Okay. יש, אתה לא יודע שום דבר. שגם כשאתה אומר שאתה לא יודע, גם זה פלא איך אמרת את זה. אפילו שאמרת אני לא יודע, זאת אומרת שאתה מבדיל בין יודע, אני לא יודע, גם זה כבר קסם, איך אומר שהוא לא יודע? אבל זה גם חידה. זה גם חידה. כי כל דבר אתה יודע עליו משהו, אפילו תגיד לי משהו כסים. אני רוצה להסביר משהו. נגיד לדוגמה, שעכשיו יבוא לך מישהו להגיד לך, תגיד לי, הפיל שיש פה, מאיפה אתה רוצה לתת לו לשתות? משם או משם, אתה אומר לא? מה לא משנה? אמר לו, לא יודע, לא מבין מה אתה שואל בכלל, נכון? מה אתה רוצה? מאיפה שאתה רוצה שישתה? אבל לא יודע. אבל יש לי פה ידיעה, זאת אומרת, שאם יש פיל, אני יכול לשים פה את זה. לא, עוד פעם, עכשיו הוא שואל אותך, תגיד לי, הפיל שעכשיו יש פה, אתה רואה אין הפיל, אתה רואה את הפיל? הפיל, תגיד לי, אתה מפריע לו ברגל, לא תשאיר את הרגל לשמאל. איפה הדלת? בוא. אתה אומר לו, מה? תגיד, יש דלת, איפה? לא, אני עוד פעם. עכשיו, כשאתה, שמה התשובה לשאלה? אתה לא יודע, כי אתה לא רואה את הפיל בכלל. נכון, עכשיו, מה שאני בא להגיד, אם אתה חוקר את המציאות על הסוף, אתה בסוף משתכנע בכך שאין הבדל בין דבר להיפוכו. אז כשמישהו שואל לך, אתה רוצה לעשות ככה או ככה, מה יותר טוב? אתה אומר לו את האמת, אני לא יודע. נגיד שהוא עכשיו, הוא נגיד, אתה שואל אותי מה יותר טוב, לעשות את זה או את זה? אני אומר לו, לא יודע. אבל למה אני לא יודע? אני לא יודע כי בעיניי אין ביניהם הבדל. לא שאתה לא יודע, אתה אומר, תראה, אני לא יודע, לא יודע, אין מושג, אולי אני אשאל תאו, אולי הוא ידע. לא יודע הכוונה, תקשיב, לא ידוע לי בכלל שיש הבדל. לא יודע מי לא יודע, לא יודע מי שאין הבדל. כאילו, אתה אומר, אני לא יודע על מה אתה שואל בכלל, לא מבין איך לא שואל. טוב, לא, השכל. לא, השכל שלך כרגע עושה הבדל מטוב לרע. אבל אם היה לך שכל עוד יותר גדול, אז השכל שלך לא מבדיל. השואל שאומר, מה לעשות את זה או את זה? לא יודע. אין הבדל, זה כמו, תגיד לי, באיזה שקל עדיף לשלם? לא יודע. לא יודע שאני לא יודע. תגדיל בין... יש בן אדם שאומר, יש בן אדם ילד, יש ילד, שואלים אותו, מי היה נשיא צרפת? לא יודע.
אבל כשהוא אומר אני לא יודע, הוא בעצם מתכוון לומר שהוא חווה שחסרה לו ידיעה. יש לו יודע שחסרה לך ידיעה. שאתה אומר, אני אשאל את ההוא, אני אחפש בגוגל. אני אחפש בגוגל. אבל יש לא יודע שאתה לא יודע שום דבר. אתה לא מבין אפילו את השאלה. שואל לך, מי זה נשיא צרפת? זה כאילו דיברו איתך בגרוזינית. אתה אומר, לא, לא יודע. כאילו לא מבין מה, מה רצית בכלל. השאלה פה, שאתה כאילו מדבר על האחדות. עכשיו, שנייה, רגע, שנייה. אחד, זה הבדל שאתה יודע שהוא לא יודע, עוד פעם, איך את יודעת? איך את יודעת להבין? אתה אומר, הוא לא יודע. איך אתה יודע לבדוק את זה אם הוא לא יודע בגלל שהוא לא יודע? את רוצה לבדוק את זה? אתה. כן. איך אני יודע לבדוק את זה? את לא צריכה לבדוק את זה, זה את מול עצמך. לא, זה לא, את אומרת, כשהוא אומר שהוא לא יודע, איך אני יודע אם הוא לא יודע כי הוא לא יודע שזה? מה אכפת לך? מה הזין ממך? השאלה את מול עצמך, כשאת שואלת את עצמך למה אני חיה, ואת לא מוצאת את התשובה, את לא מוצאת את התשובה כי את לא יודעת מה התשובה ואת ממשיכה לחפש, או את לא יודעת את התשובה כי את לא מבינה את השאלה. זה מול עצמך העניין. אני מבין את השאלה, אבל אני באמת שאני לא יודע למה אני חיה. יפה. לא יודע למה אני חיה, פירושו, אולי אני יכול לגלות למה אני חיה, נכון? כן. יפה, זה נקרא שאתה לא יודע בידיעה, לא זה. יש לא יודע, לא מבין את השאלה אפילו. אבל גם אני יודע שלעולם אני לא מצא את התשובה. אתה יודע? אני... טוב, תקשיב, תקשיב. לא, כי אם הייתי הולך לאחדות, גם שם אין שאלה, כאילו, אז אין לי תשובה, אין שאלה. בוא נסביר, בוא נסביר עוד פעם. אז לא הייתי שואל. בוא נסביר עוד פעם. תקשיב, כשמישהו שואל אותי שאלה, נגיד מישהו שואל אותי שאלה, אני אומר לו, אני לא יודע, לדוגמה, יש פה דבר מהיפוכו. כי אם אני לא יודע שום דבר, איך אני אומר לו שאני לא יודע? כאילו, אתה אומר שאתה לא יודע, זאת אומרת שיש לך איזה ידיעה, אתה בחוויה שאתה לא יודע. עכשיו, כשהוא שואל אותי שאלה, נגיד, אני בעצם שואל את עצמי את השאלה, לא יודע, וגם לא עונה לו שאני לא יודע, כי אני לא יודע שום דבר. וגם אני יודע. רגע, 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 ואז שאני חוזר לפה, אז יש לי את הרשימו שאני לא יודע. אתה הבנת? כשאני באמת לא יודע, אני גם לא עונה לך שאני לא יודע. אם אני נכנס לתוכי, אני במיוט, בסדר? לא יודע, מיוט. עכשיו, מה שקורה זה שאתה שואל אותי שאלה, אני נכנס לתוכי, לא יודע, שום דבר, לא עונה לך אפילו, כי אני אפילו לא יודע, כי לא יודע שום דבר. ואז כשאני חוזר לפה, אז אומר לך, תקשיב, אני זוכר שאני בחוויה של לא יודע. תבין, אבל כשאתה בלא יודע עצמו, אתה גם לא יכול להגיד אני לא יודע. אתה לא יכול להגיד כלום. אבל כשאתה נכנס... אתה מבין עכשיו, אבל מה שיכול עכשיו, אבל מצד שני, כשאתה לא יודע שום דבר, אז גם יכול להיות שאתה מדבר מעצמו. מה זאת אומרת? אתה כל כך לא יודע, שמתוך האי ידיעה אתה מדבר. מבחינתך, אתה עושה הפרדה. אם אני לא יודע, אני שותק, אם אני עושה, אני יודע. אבל יש אחד שהוא כל כך לא יודע, שמבחינתו יכול להיות שהוא גם עושה, והוא לא יודע למה. הלא יודע הוא לא בהכרח מוביל להיעדר עשייה, להיעדר של זה. הלא יודע יכול להוביל אותך לפעולה מתוך אי פעולה. ואתה, אם אתה בלא יודע, תתרכזו טוב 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 טוב, תתרכזו. אני אסביר את פעם. אם בן אדם אומר אני חקרתי ואני לא יודע שום דבר, אם הוא יודע שהוא לא יודע, הוא מנוטרל. אם אתה בתודעה שלך אומר, אני לא יודע שום דבר, פירושו שאתה לא עושה שום דבר, כי אתה לא יודע שום דבר. אתה לא יכול לדעת שום דבר. אמרתי שאתה יכול. תתרכז, אני מסביר בעיקרון. עוד פעם, אם בן אדם יושב לחקור את המציאות, שואל את עצמו, למה שאני אוכל? לא יודע. מה יקרה? הוא לא יאכל. בסדר? עכשיו, עוד פעם, אם בן אדם יודע באופן מוגדר שהכל אחד, אז זה מנטרל אותו. אז הוא לא עושה שום דבר. אבל אם בן אדם באמת לא יודע שום דבר, אז... לא, אם אתה באמת לא יודע, לא שאתה יודע שאתה לא יודע. כאילו אם אתה שם, אתה אפילו לא יודע שאתה שם. וכמו אם טוב לך ואתה לא יודע שטוב לך. כאילו אם טוב לך ואתה יודע שטוב לך, זה אומר שקצת רע לך. נכון? כן, יחסיות. נכון? אם טוב לך, ואתה יודע שטוב לך, זה אומר שקצת רע לך. למה אתה עושה? אתה עושה לשם הדבר. אבל אם, אבל יש מצב שטוב לך ושאתה לא יודע שטוב לך. יש מצב שאתה לא יודע, ואתה לא, זה לא שאתה יודע שאתה לא יודע, אתה אפילו לא יודע גם את זה. עכשיו, כשאתה לא יודע שום דבר, מתוך המקום הזה אתה כן יכול לפעול.
אני אסביר את זה, פעם יש לנו אחדות ונפרדות. אם בן אדם אומר, אם בן אדם מפריד, אומר זה אחדות, זה נפרדות, אז כשהוא בנפרדות הוא עושה פעולות, כשהוא באחדות הוא לא עושה פעולות. אבל אם הוא לא מפריד בין אחדות לנפרדות, שהוא אומר, תראה, אין הבדל בין להגיד זה אחד לבין להגיד זה שתיים, אז הוא יכול להגיד זה שתיים, הוא יכול להגיד זה אחד, זה, כבר, זה אותו דבר מבחינתו. עכשיו אותו דבר זה ברור, עכשיו אותו דבר על היודע ועל לא יודע. אם בן אדם אומר, אתה יודע, ואני לא יודע שום דבר. כי אם אתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה בעצם מגדיר את עצמך על הלא יודע. אז אתה מגדיר את עצמך על הלא יודע, אתה לא עושה. כי אתה על אחדות, אתה על היעדר. אתה על כלום. ואני יודע שזה כלום. אם אתה יודע שזה כלום, אז אתה לא פועל. אבל יש בן אדם שהוא כל כך בחוויה של הכלום, שאפילו לא יודע שהוא יודע שזה כלום. כאילו, זה לא שאני יודע את האחד. הוא פועל מתוך זה. כן. אתה שם. עושה. עכשיו, כשאתה שם, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, אני אתן את זה בעוד דימוי. נגיד, בן אדם מדמיין שהוא קיר. נגיד, אורי למישהו, תדמיין שאתה קיר. בסדר? לא, מישהו פשוט נתן לי את הדוגמה בהפסקה, אז אני נותן את זה עכשיו. עכשיו תראו. אם בן אדם ידמיין שהוא קיר, אז כשהוא ידמיין שהוא קיר, הוא לא יכול ללכת, נכון? כי אם אני בחוויה שאני קיר, אני לא יכול ללכת. אבל אם היית קיר, היית יכול לדמיין שאתה בן אדם שהולך. אתה דמיין שאתה קיר, שמדמיין שהוא בן אדם שהולך. אתה מבין? זה כאילו תהיה באחדות, ומשם תהיה בנפרדות. כן, תסביר לסבור מהפרפר והאדם. אתה הפרפר שחלמת האדם, או האדם שחלמת הפרפר? עכשיו תתרגזו, עכשיו תתרגזו. עכשיו, אם הוא הבן אדם, אומר, אני אדמיין שאני קיר, אני אדמיין שאני קיר, אני אדמיין שאני קיר, אז מתוך זה שאני אדמיין שאני קיר, איך אני יכול ללכת? אבל כשתהיה קיר, אז תוכל לדמיין שאתה בן אדם ללכת, כי אתה תהיה קיר, עכשיו אתה דמיין שאתה הולך כבן אדם. כאילו, אם אתה כל הזמן מנסה להגיע לאחדות, זה אחד, זה אחד, זה לא משנה, זה לא משנה, זה אחד, זה לא משנה, זה לא משנה, זה אחד, זאת אומרת, אז איך אני יכול לעשות פעולות? אבל כשאתה תהיה שם, אז אתה תוכל לדמיין שזה משנה ולעשות, אבל אתה כבר שם. רגע, לפני שאלה, קודם כל, מה הבנת לפני שאלה? הבנתי כזה דבר, כמו שהסברת שעכשיו אני קיר, אם אני קיר, מבין, אם תוצאים שאני קיר, ואם אני קיר, מבין שאני קיר, חווה שאני קיר, אני לא יכול לזוז, אבל אם אני קיר, אני קיר לדמיין שאני אדם. רגע, זה הובן לפני השאלה, זה הובן? כאילו, אם אתה אומר, אני לא יודע, אז אתה לא יכול להיות ביודע. נכון. אבל אם אתה באמת לא יודע, אז אתה יכול להיות לא יודע. אם אתה אומר, אם אתה מנסה להתאר... אבל אתה לא סוגר אותנו בזה, שאתה אומר, אם אני אומר שאני בלא יודע, ואני זוכר את עצמי, אז אני לא בלא יודע בכלל. איך אני בכלל יכול לחשוב שם? איך אני בכלל יכול להיות משהו שם? תקשיב, כשאתה יודע, ואתה מבדיל בין לדעת לבין לא לדעת, אין לי תשובה לשאלה שלך. אבל השאלה שלך נובעת מזה שאתה עוד פעם מבדיל בין לדעת ולא לדעת. אבל אם אתה לא יודע, אז אתה יכול גם לא לדעת וגם לדבר. אני רוצה כבר לדעת. רגע, מה הבנת?